שלום וברוכים הבאים ל2% על נדל"ן, הפודקאסט שמביא לכם את כל מה שחדש, מעניין וחיוני בעולם הנדל"ן. בכל פרק נצלול לתוך הזדמנויות ההשקעה החמות, נגלה איך לנצל מגמות, ננתח את ההשפעות הרגולציה וניפגש עם המומחים הגדולים בענף. בין אם אתם משקיעים מנוסים, בעלי נכסים סקרנים או שרק התחלתם את הדרך שלכם, כאן תמצאו את התובנות הפרקטיות, סיפורים מהשטח ודיונים בגובה העיניים שיעזרו לכם לקבל החלטות חכמות בשוק הנדל"ן הדינמי. ערב טוב רועי. אהלן עוזי, מה שלומך? בסדר גמור, טוב מאוד. מעולה, איך הולך? הילדים סיימו קייטנות? בטח. לפני 20 שנה בערך. בדיוק באמצע המבחנים של הסמסטר. אז אצלי הם סיימו קייטנות עכשיו, בדיוק בזה הרגע. ועכשיו אבא... וזה הזמן, ללכת למילואים. וזה הזמן. אז לכל המאזינים והצופים, אז רועי במילואים. נהנה מאוד, אל תרחמו עליי. תשמור על עצמך. כיף לי. כן, יש לי מאמים. טוב, אז אתה בחופשה באמת מהמילואים. אתה יודע מה, אפרופו מילואים, למרות שיש לנו עורך מאוד מאוד יקר שיושב מולנו כרגע, אני חייב להגיד משפט. נו. ואנחנו חייבים לעשות את זה לפרק, ברגע שנסיים את הסיפור של ההתחדשות עירונית, הסריה שהתחלנו בפרק הקודם, אני יושב עם חברים במילואים, בני 30, 32, 35, אין להם מושג עוזי, אין להם מושג קלוש, בנדל"ן, חבר'ה שלא קנו דירה עדיין, חבר'ה 35, או לא קנו דירה, וזה לא שאין להם הון עצמי, פשוט, ואתה יודע, אתה יושב ומדבר איתם ומסביר להם איך התהליך עובד ומה לעשות, וחבל שהכסף נח, אני יכול להגיד שהם מסכנים, כן, בסופו של דבר במילואים. אבל אתה נסעת למילואים גם בשביל לעזור להם, לא? אז אני רוצה להתערב פה שנייה. אורן, ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. אני מדבר עם הבן שלי בעזה, והוא היה הרבה בעזה, תכף אני אספר גם על זה, אבל... שיחזור לשלום בזה. אני פתאום שומע... וואו, אני אומר לו, אריאל, מה קרה? הוא אומר לי, נפתח המסחר בבורסה. אמרתי, טוב, הם שם בעזה ויש להם זמן להתעסק עם המסחר בבורסה. אז החבר'ה הצעירים האלה, תדע לך, הם שדים, הם יושבים. לא, אני חייב לשלום, אני לא... דבר ראשון, אני מאוד קרוב לגיל שלהם, אני לא... מתעניינים אבל זה נכון, בכלכלה. הם מתעניינים בכלכלה, אבל הנדל"ן תמיד נראה להם מפחיד. הרבה יותר קל להם לבוא, לפתוח חשבון מסחר ולהשקיע ו-S&P וזה, אבל להשקיע בנדל"ן זה נראה להם כאילו וואלה עכשיו... גם יש להם איזושהי פנטזיה כזו, כי באמת השוק עלה הרבה זמן, אז שאפשר רק להרוויח בבורסה, שהייתה נפילה, וזה, אז דווקא... אני יכול לספר להם, אני שכרתי ב-93. שמחתי ירדו לו קצת המניות לבן, כי הוא חשב שזה רק one way, והיה מימוש, אבל לפחות הוא היה חכם להיות קול ולא להוציא את הכסף. אז הוא היה חכם, אני השתחררתי ב-93, לקחתי כל הכסף, שמתי, הכל עלה ועלה ועלה, ואז הגיע 94 והפסדתי כמעט הכל, והוצאתי והחלטתי שאני אעשה את זה אחרת. אז זה לפרק הבא, וזה פרק שהוא יהיה סופר מעניין, לא יודע אם לפרק הבא, אבל אחרי הסדרה שלנו של התמ"א 38, הייתה פינוי-בינוי, בפרק הקודם אירחנו את ניסים ניסים, שהוא מארגן דיירים. נתן לנו ככה איזו הסתכלות כללית על כל מה שקשור להתחדשות עירונית, פתר לי, תיקן אותי בשאלה שאני חושב שהרבה אנשים, יש להם את השאלה הזאת, פינוי-בינוי, זה התחדשות עירונית, הייתי בטוח שמדברים על פינוי-בינוי, על התחדשות עירונית, שזה פינוי-בינוי, אומר לי לא, התחדשות עירונית זה שם מאוד מאוד כללי, לתמ"א ופינוי-בינוי, ובינוי-בינוי-בינוי, וכל הדברים שמסביב. מי שלא יזין לפרק הקודם, כדאי מאוד להקשיב לאחרי הפרק הזה, והפרק הזה הבאנו את השמאי המהולל. אורן יקירנו שכבר היה פה באחד הפרקים. אז אורן יש לו... צריך להגיד את זה בשבחו, אני חושב שהפרקים, אחד הפרקים עם הכי הרבה צפיות. נכון, הכי הרבה. היה של אורן ליפשיץ בפרק הקודם. אני גם רוצה להרים לכם. אז הנה, הוא רצה להגיד לי משהו. אני רוצה להרים לכם, שהייתי עכשיו עם הילדים בחופשה, והם אמרו בוא נראה מה היה כותב על אבא. אז הם כתבו, מה אתה יודע על אורן ליפשיץ, שמאי מקרקעין? ואז הם אמרו, שמאי ותיק וכו', ובתוכנית 2% על נדל"ן, סיפרו עליו שיש לו ותק גדול, ועובד עם הבנקים, ועם זה. אתה מבין, אורן, לא משנה חיים שלמים, תעבוד כשמאי, תעשה שמאויות לבנקים, שמאויות לפרויקט בינוי, בסוף יזכרו לך את הפרק של 40 דקות. וגם בלי קשר לזה, אנשים שראו, שמענו את הפודקאסט על 2%, זה היה מעניין. היה אחלה פרק. מאוד מעניין. פרק מדויק, היה נכון, היה חשוב מאוד הפרק הזה. אורן, גם הבאת לנו איזה בקבוק, מה אתה רוצה לספר לנו על זה? כי אמנם אנחנו שותים שירויות, אנחנו שותים בירה, אבל אורן הביא בקבוק ריק. בפעם הקודמת, אחרי הפודקאסט, אז סיפרתי לכם שאני מייצר בירה. נכון. אז אמרתם לי שאני חייב לעשות לכם, אז האמת היא שהבישול האחרון עשיתי לכבוד הצוות של הבן שלי, שסיים, עכשיו הוא השתחרר וסיימו דרך ארוכה בלחימה,
אז הקדשתי להם את הסדרה הזאת של בירת IPA, וכתבתי שהבירה תססה 172 ימים בעזה, 34 ימים בלבנון, 5 ימים בסוריה, 14 ימים בנובה ובנרעם, כל הדרך הקשה שהם עברו בלחימה מטורפת. שיהיו בריאים. ואחרי זה, אחרי הייצור הזה הם הספיקו להיות כבר עוד 30 יום בעזה. וגמרו לך את כל הבירה ולא הבאת לנו בירה ריקה. סיימו את הבירה, אז הבאתי לפחות את הבקבוק. תקשיב, זה מדהים. הם צוות רתק, אז קוראים לה בירתק. בירתק. יפה. טוב, אז אורן, הכובע שלי, אני נראה את בווידאו, אני אראה את זה אחר כך, הבאנו אותך בתור שמאי מקרקעין, שחלק מהדברים שאתה עושה, זה גם מתמחה בפינוי בינוי, ושמאי דיירים. נכון. אז בוא נעשה, בקצרה, לפני שנתחיל ונצלול, מה זה בכלל אומר? טוב, כל נושא פינוי הבינוי כאמור זה תחום מאוד רחב, ובעיר הבירה שאני עובד בירושלים, יש תנופה אדירה של פינוי בינוי. היא מקום ראשון, נכון? בערים של התוכניות שאושרו. מקום ראשון בתוכניות שאושרו, וגם יזמים אומרים את זה, שהעיר הזו קלה יחסית לביצוע של פרויקט, של פינוי בינוי. כי העירייה תומכת בזה באמת, לא במילים, אלא במעשים, ובאמת מקודמים מאות פרויקטים. בהתחלה שדיברו על זה אמרתי, שטויות, כל אחד אומר, יש לי פה פוטנציאל פינוי בינוי, אבל היום אני רואה איך שזה באמת נוגע להמון המון נכסים. היום האזורים שהכי נכשלים, שבעצם כל אחד יודע איפה יהיה פינוי בינוי, באזורים שיש בהם בתים מתאים ליפול, נכון. שם יהיה את האינטרס הכי גדול, גם לעירייה לשקם את האזור, וגם לדיירים להיפטר מהדירות הישנות והמסוכנות האלה, בשביל לקבל דירות חדשות שעומדות בתקנים העדכניים, ממ"דים, ראינו את החשיבות של זה, רעידות אדמה עוד לא ראינו לשמחתי, אבל זה יבוא, אין מה לעשות, אנחנו על השבר הסורי-אפריקאי. זה די חישוב מאוד מאוד קר, כלומר כמה שווה לי, כמה אני משלם על בן אדם שנהרג, מול כמה שווה לי לשפץ את הבית. כלומר, זה בגדול מאוד החישוב שהמדינה עושה כאן, בצורה מאוד מאוד קרה, בסדר. זה כמו שאמרת, התחדשות עירונית זה השם הכוללני של הדבר הזה. זה נותן כמה אספקטים, גם של חידוש המראה של העיר, וגם האספקט הביטחוני, וגם של רעידות האדמה, וגם כלכלית. זה עוזר להרבה אנשים שהיה להם נכסים כאלה שהם לא היו שווים הרבה. פתאום הנכס שלהם הפך להיות מטיל זהב. גם לא היו שווים הרבה. זה לא צחוק. גם הדירות היו מאוד מאוד קטנות. הדירות, תסתכל פרויקט שאני מלווה בסן מרטין 4 ו-6, דירות שבשנת 2020, לא הרבה שנים, היו נמכרות ב1,300,000, 1,400,000. הערך שלהם קפץ ב1,000,000 שקל. היום דירה כזו של 52 מטר. נמכרת ב-2,300, 2,400. זה בדיוק מה שאני עשיתי עם ניסים, שדיברנו על זה בפרק הקודם. יש פה גם שאלה, כי מבחינה שמאית, אם אתה מאבן את הסיכונים ואת הזמן שייקח עד שיראו דירה, השוק מתמחר ביתר לטעמי. השוק הוא אופטימי. הוא אופטימי, מאוד אופטימי. אבל אפשר לראות שגם יש, אתה יודע, אנחנו כשמאים יודעים לתת מספרים, אבל הרבה פעמים כבר התבדנו. ולדוגמה, בפרויקט הזה שאני מלווה בסן מרטין, אז התקן הראשוני של השמאי שעשה אותו לפני 5 שנים, העריך את מחירי המחירה הצפויים ב-24,000 שקל למטר, ויש עסקאות היום בפרויקטים קרובים של אפריקה וזה, שדירות שנמכרו כבר על הנייר. 35, בול. 35, יהודה רחמי ממולנו מוכר כבר ב-36,7. מדהים, מדהים, פשוט מדהים, כי אני פשוט משפשף את העיניים שאני רואה את הדיווחי משך, זה אמיתי, כאילו זה לא פרסום של מישהו שמבקש. זה בעצם האנשים שיש להם דירות שם ישנות, צריכים להבין שבעצם הם רק הם הרוויחו מזה. נכון. אני היה מאמין שבאזורים האלה 36,000 שקל. אני אומר לדיירים, תפסיקו להתווכח על מטר פה, מטר שם, תסתכלו, הרי כל מטר, יש פה הנאה כפולה. כל מטר בנכס הקיים מושבח, כי במקום מטר של בנייה ישנה, יש לך בנייה חדשה, ומעבר לזה, יש את התוספת. חנייה ומחסן, שגם כן ברוב הפרויקטים האלה אין דבר כזה. אז מעליות, איפה מי שמע על מעליות בבר יוחאי וסן מרטין? כן. בכלל בירושלים. כן, אז זה מהבחינה הזו.
וזה פשוט, אני אומר לאנשים, תפסיקו תתגרמו, כי זה שעת רצון, אתה לא יודע מה יהיה אחר כך, אתה לא יודע מה, הדברים משתנים במדינה, מדיניות משתנה, יש עכשיו את משה ליאון בירושלים, שהוא תומך נלהב של הפינוי-בינוי, ובאמת מעודד את זה בכל רמ"ח איבריו. אתה לא יודע מי יבוא אחר כך, יכול להיות שיבוא מישהו שיגיד כי יש גם איזשהו, יש הרבה אנשים עם ביקורת על התוכניות האלה. למה? איזה ביקורת? שאומרים, חבר'ה, אתם מאשרים פה, אלפי יחידות בגוש הזה של קטמונים, אלפי יחידות כבר מתוכננות, עכשיו, בימים אלה. ואיפה הפתרונות חנייה? הכל בונים על הרכבת הקלה, על תכלס, כן. פני חנייה מצומצמים. כן, אבל. איך תוציא כל כך הרבה אנשים כל בוקר וערב מאותו חניון עם יציאה אחת לרחוב? אני יכול להגיד לך שכל מי שמתכנן לגור שם, וכל מי שעובד בירושלים לא צריך רכב. לא, מי שגר על קטמונים שם. למה אתה צריך? כי זה עוד פעם אתה ויכוח שלי ושלך. בתל אביב, אחלה, אנשים בלי רכב מסתדרים מעולה. למה שבירושלים לא יסתדרו? כי ירושלים זה ירושלים זה עם אחר מכל... ירושלים הולכת להיות מרושתת בצורה הרבה יותר טובה מתל אביב כיום. אני חושב שעדיין אין את הפתרון התחבורה הציבורית האולטימטיבי. ברגע שיהיה, אני אישית... כן, אבל פרויקטים האלה יקרו עוד 6 שנים, אולי, היתרים. עוד 8-10 שנים הם יוחלסו. הרכבת תפתיפל כבר לגילו. אני מאוד מקווה, אבל יש פרויקטים, תראה, בגוש הזה של קטמונים, יש פרויקטים שהם בשלבי סיום בנייה, של אפריקה ישראל, רחמים של... כן, בסדר, אבל זה כבר צובר, זה לא משהו שאתה יודע, כמו שאמרתי, שבהתחלה זלזלתי בזה ואמרתי... אבל זה לא פינוי-בינוי, זה תוספת שם. לא, פינוי-בינוי, בניינים שנהרסו. תקשיבו, זה שמשה ליאון לוקח את הצעד הזה של התחדשות עירונית פנימה, זה מבורך, זה יפה, יחד עם זאת, אני יכול להבין לגמרי את ההתנגדויות, כמו שהרגע אורן אמר, על חנייה ועל פינוי אשפה ועל גני ילדים וגני משחקים, כאילו, קודם כל, בכל פרויקט כזה, העירייה דואגת להכניס מבני ציבור, בילט-אין בפרויקט. נכון. זה א'. מי בונה אותם, העירייה או היזם? דרך אגב, דווקא לדיירים, כמעט תמיד מובטחות חניות ומחסנים, שלא תמיד יש לדירות של הקבלן. כן. זה 2. דבר שלישי, יש תמיד את החשש שאומרים, רגע, זה הולך להיות פה בניין של 30 קומות, 40 קומות. יש לזה עניין של תחזוקה. האם הקהל הזה יודע מה זה להחזיק דבר כזה? אז יש קרן תחזוקה, בטח דיבר ניסים. בנושא הזה שהיזם מתחייב לקרן תחזוקה, בתקופה די ארוכה, אבל אחר כך... אנחנו צריך לשנות את זה איכשהו. מינהל התכנון אני יודע שעובד על זה פתרון. שבגלל שא' תיכנס הרבה אוכלוסייה חזקה בדירות שנמכרות החוצה, חזקה יותר ממה שהיה, אז זה כן אנשים שיוכלו לממן את הקרן תחזוקה הזו. גם כשלא יהיה את התחזוקה מהיזם, אבל זה גם בהחלט שאלה, איך, אתה יודע, זה בניינים, זה לא, זה מעליות לא, ברור, זה מערכות שגרות, זה מערכות שופט, תחלופת אוויר, כיבוי אש, יש 1,001 מערכות בבניינים, זה רבי קומות, זה כבר כל התקנים משתנים של הבנייה, אלה דברים שמאוד יקרים לתחזוקה, וחייב לשים... טוב, אז אורן, בוא נתחיל מההתחלה. באיזה שלב בעצם נכנס שמאי מקרקעין? דיבר איתי שבוע שעבר בן דוד שלי, יש לו דירה בנוטרים, בקטמונים שם. הוא בא ואומר... שאלה טובה. מה אני צריך לקרוא לשמאי? מה אני מתחיל? שאלה טובה. אז כך, בעיקרון, איך שאני רואה את זה מהניסיון שיש לי בפרויקטים, אני נמצא היום ב10 פרויקטים שאני מלווה, אני רואה שבפרויקטים שהכניסו את השמאי לפני שנבחר יזם, זה הרבה יותר טוב. אני כשמאי בא, אני כבר יודע לזהות את הדירות הבעייתיות, הדירות שפלשו לרכוש המשותף, הדירות שבנו לא חוקי, כל הדברים האלה, ברגע שאתה מתייחס אליהם מבעוד מועד, אתה מקצר את הזמן ההגעה לרוב המיוחל, אוקיי? כי ברגע שלא נותנים את הדעת על זה, אז תקשיב, זה שיש לו את הגינה בשימוש, אומר, מה פתאום על גופתי, אם לא נותנים לי גינה, אין פרויקט. וזה שבנה אומר, לא חוקי, אומר, מה פתאום, אני פה מזכיר את היחידה הזאת, מה, אתם לא תשלמו לי עליה? לא. ומצד שני... יש לי כניסה פרטית. כן, ומצד שני, יש גם צדק הרבה פעמים בדברים שלהם, כי אחד שקנה גינה, דירה עם יציאה לרכוש משותף, הוא שילם על זה ברכישה, הוא שילם על זה פרמיה, הוא לא שילם על זה כאילו זה צמוד, אבל הוא שילם משהו, ולכן כשאנחנו באים מראש ואומרים, אז אנחנו מכינים מכרז, אני עוזר לעורכי דין להכין את המכרז דיירי,
ואז אנחנו אומרים, שואלים שאלות בהצעה, כמה תהיה מוכן לשלם על חצר בשימוש, וכמה תהיה מוכן לשלם על... זה בכלל שאלה? מה? זה בכלל שאלה, כלומר... לכאורה לפי החוק לא מגיע לך כלום. לכן אני שואל, נו ו... אבל, יש פרקטיקה, ואני תמיד אומר, אתה צריך להיות חכם, לא להיות צודק. כי לפי החוק היבש לא מגיע לאלה, יש כאלה שאומרים, ובצדק, מה, הוא עשה לי שימוש בגינה, הרכוש המשותף, עכשיו הוא עוד רוצה לקבל, הוא היה צריך לשלם לי על זה שהוא השתמש, עכשיו הוא עוד רוצה לקבל לי יותר ממני, מה פתאום על גוף... כן, אבל אתה לא נותן לו, זה לא שאתה מביא לו את השווי של הגינה, אתה מביא בעצם את האפשרות שיש לו נגישות לגינה הרבה יותר גדולה, אז בן אדם שנמצא בקומה שלישית. יפה, אז אם ניתן לתכנן בפרויקט החדש דירות עם יציאות לגינה, אז שיהיה לו זכות קדימה לקבל. כן, אבל זה בדרך כלל הדירות של היזם. נכון. הוא גוזר, זה הכסף שלו. הדירות הפנטר ודירות הגינה. זה בדיוק החשיבות. כשאתה בא ליזם מראש עם הבעיות האלה, אז הסיכוי שהוא יסכים לתת לזה מענה הוא גבוה. אחרי שאתה כבר, שיש לך, שבחרו את היזם, הוא אומר, מה פתאום, הכל לפי חוק. לא מגיע לך כלום לפי חוק. זה רכוש משותף, תקפוץ לי. אתה מבין? אז מצד הדיירים, עדיף לי להביא שמאי, מצד הדיירים להביא אותך בשלב כמה שיותר מוקדם. לפני שבוחרים את היזם. נכון. ומצד היזם, תבוא, אל תבוא. מצד היזם זה גם לדעתי טוב בשבילו, כי הוא יודע לתת את ההצעה, הרי הוא אמור לתת תמורה מסוימת שהוא מוכן לשלם לדיירים. כשהוא יודע שהוא צריך לשים פה עוד קצת בשביל להרגיע את אלה עם הזה חצרות כדי שיחתימו לו, ואת אלה, אז הוא יודע להציע מטרים מסוימים, וכשהוא, יש לו חוסר ודאות, אז חוסר ודאות, סיכון אומר שהוא מוכן לתת פחות. נכון. זה הכל, זה... אם הוא נותן פחות, מי שמפסיד זה הדיירים. נכון. אז שוב פעם, אני אומר, לפי החוק היבש לא מגיע כלום, אבל יש פרקטיקה, כי אם בסוף לא יהיה רוב, אז לא יצא פרויקט, וכמו שאני אומר כל פעם, חוזר ואומר לדיירים, תפסיקו להסתכל על השקל ומה הוא מקבל, כי בסוף אתם כל כך משביחים את הנכס, כמו שנתתי עכשיו דוגמה, ב1,000,000 שקל, אז... באחוזים, דבר איתם באחוזים, אתם מכפילים את השווי. כמעט, כן, 100% על השווי, איפה אתה עושה את זה? אז אני אומר, זה שווה כדי שהפרויקט יתקדם. אורן, שאלה. ואני אומר להם עוד דבר, אני אומר להם, עכשיו, עוד לא יודעים על הבעיות, על זה שישרו כל כך הרבה תוכניות, יכול להיות שיגידו, סטופ, צריך לעשות חשיבה מחדש. לא יהיה מי שיקנה את הדירות. עוד דבר, דרך אגב, ירושלים היא חריגה במטרים שנותנים, וזה מדהים שאתה רואה שמקומות כמו הרצליה וראשון, ומקומות שהם לא פחות במחיר למטר, מקדם 2. ולא יותר גבוהים. אתה רואה שהשתרש נוהג שלא נותנים כבר יותר מ-12 מטר. בירושלים, אני ב10 פרויקטים, באף אחד מהם אין פחות מ-30 מטר לדייר. בסן מרטין 50 מטר לדייר, כי הם באו עוד עם זכויות בנייה, היה להם תוכניות של הרחבות. אז הם קיבלו גם על הזכויות, על הרחבות וגם על את ה-25 הזה. אז ירושלים באמת זה מקרה נדיר שאני רואה שפשוט היזמים מוכנים לתת יותר, ואני אומר שוב פעם, במקומות שמחיר למטר דומה למקומות שאני מכיר במרכז, ושם זה נדיר לראות, אתה יכול לראות בתל אביב גם שנותנים 12 מטר בתל אביב. נכון, כן, יש מקום בתל אביב, אתה מקבל ממ"ד וזהו, זה במקרה הטוב. כן. אורן, אתה אמרת שאתה נכנס לפני היזם, אם אתה נכנס, כי אני יודע שבדרך כלל את כל העלויות של עורך דין ושל היזם ברור והשמאי, ובקיצור כל המודדים, כל העלויות אמורות לבוא בכלל מהיזם. אבל אם אתה בא לפני היזם, אז מי משלם לך? מה אתה סוגר עם הדיירים? כי יכול להיות שהם יגידו לך לך תחפש, אנחנו בסוף לא סוגרים. אתה נוגע בנקודה שהיא כאובה, היא באמת, אני עד עכשיו, בפרויקטים שעוד לא הגיעו לרוב, אני לא מקבל כסף, ואני מייעץ הרבה שעות רבות. אבל אני יודע לתמחר את זה בסכום גבוה שאני בעבודה רגילה לא אקבל, כי כן, כי אני לוקח את הסיכון. ולאחר מכן היזם משלם את התשלום של השמאי? כן, כן. אתה תגיש לו את כל החשבוניות. בדרך כלל הצעת מחיר מורכבת מניקוד הדירות, שתכף נדבר על זה. כן, זה אחד הדברים קביעת שכר הדירה, וכל דבר מתומחר בסכום מסוים, וקביעת גובה ערבויות, ובדיקת התקן של היזם, לראות... שהוא לא עושה עליך קופה. שהוא לא עושה עליי קופה. מה זאת אומרת תקן של היזם באיזה נושא? היזם הרי מגיש גם הוא שומה לוועדה. אנחנו נגיע לזה, כי זה בשלב נראה לי האחרון. יש לי שאלה, בסדר, אז נגיע לזה תכף, יש לי שאלה קצת חוצפנית. אם היזם משלם,
ואני כדייר, איך אני יכול לדעת בצורה אמיתית וכנה? הרי מי שמשלם לך הוא היזם, איך אני יכול לדעת שאתה איתי ב100%? כלומר, אני צריך אותך, לא היזם. כלומר, איך זה מתבצע בפועל? תשמע, היזם לא, אני שולח לו חשבון, אני בכלל לא נותן לו דין בחשבון בקטע הזה, הוא יכול לשאול אותי שאלות, איך הגעת לסכום כזה וכזה, למה קבעת בהיוון של דירת קשישים 5%, כשכתוב בחוק שזה יהיה עד לסכום של הריבית שמשלם היזם, ואני משלם 8% על הכסף. אז יש פה דברים שאני חייב יהיה לתת לו דין וחשבון, הוא לא פרייר, כן? הוא לא יקבל... דבר שני, רואי, היזם משלם גם לעורך דין. איך העורך דין מייצג את הדיירים? והיזם משלם לו. לא, הוא שאל שאלה טובה, תשמע, הוא שאל שאלה טובה, כי בדרך כלל כשמישהו משלם, הוא מרגיש שהוא הבעלים שלך, שהוא יגיד לך, אני, תודה לאל, 30 שנה, 25 שנה שמאי, 26, משנת 99, ועוד לפני כן שנות סטאז' בדיוק סיימתי י"ב. יכול להעיד, אני אף פעם לא יעשה משהו בניגוד לשיקול דעת המקצועי שלי ולאתיקה שלי, כי ככה אני מאמין, ככה אני חי במשך השנים האלה, וזה עובד לי מצוין. בוא נגיד ככה, זה אחד הסיבות גם של דיירים, לבחור שמאי, לא שאני מטיל דופי במישהו מהשמאים, לבחור שמאי שאתם סומכים עליו, שיש לו רזומה טוב. אבל תשמע, אני יכול להגיד לך שבאף מקום שאני משמש בו שמאי דיירים, לא היה סי ליזם מי השמאי. מי שראיין אותי זה הייתה הנציגות. מעולה, זה מכוון את השאלה שלי. מי בוחר את השמאי, היזם או הנציגות? הנציגות. הנציגות. בטח. אז היזם, אוקיי, תודה. אז סליחה, חוזר בי בשאלה הקודמת. אבל לא, יש לי איזה פרויקט אחד עכשיו, אני לא אזכיר את מיקומו, שהיזם אמר להם שההצעה של השמאי יקרה מדי, והוא רוצה להביא שמאי שלו. אז בסדר, הוא מהנציגות אמר לי, אל תדאג, אנחנו בשום אופן לא ניתן לו לעשות דבר כזה, אנחנו בחרנו אותך על סמך השיקולים המקצועיים, וראיינו עשרות שמאים, וזהו. יש לך דין ודברים עם השמאי של היזם, כדי בסופו של דבר... יש. כן, יש שמאי של היזם, ויש שמאי של דיירים. יש דין ודברים. כדי לראות, להגיד לך, תקשיב, אולי טעית פה, אולי בוא נשנה. כן, בטח, א', אני בודק את אחד מהפרמטרים, זה בדיקה של התקן 21, התחלנו לדבר על זה, של היזם. עכשיו, אם אני רואה שהוא לקח עלויות בנייה היום... תסביר לנו, מי שלא שמאי כאן. אז שנייה, לפני שאתה מסביר, אני רוצה להגיע לתקן 21 עוד רגע. אז בוא נדבר קודם כל על החלק של הדיירים ועל הניקוד, כדי שנבין מה בעצם מגיע לדיירים ומה הם מרוויחים, ואחרי זה לתקן 21 ואחרי זה לסחירות. אוקיי, יופי. אז בדרך כלל בבניינים שנכנסים לפינוי-בינוי, לשמחתנו, יש טיפוסי דירות. בדרך כלל זה מבנים שיכוניים, יש שם כאלה שאסור חוות, יש כאלה לא אסור חוות. של טיפוסי דירות, וזה מקל עלינו, כי הן די דומות, וההבדלים הם ברמת הגימור וכו'. עכשיו, כשהיזם אמור לתת דירות, אז א', הוא אמור לדעת כבר, אחרי שמגיע מודד, דרך אגב, השמאי, זה אני מסביר תמיד לדיירים, השמאי לא קובע את השטח של הדירה. זה עבודה של מודד מוסמך, על פי החוק, מגיע מודד, מה שהוא קובע, זה מה שיקבע, גם אם אני אטען אחרת, זה מה שיקבע, זה מדידה של מודד מוסמך. לכן כשהם רואים אותי לפעמים עם הלייזר, ואומרים לי, אתה מודד בפנים, אבל לא בחוץ, אני אומר להם, חבר'ה, זה רק אינדיקציה, מה שבסוף קובע זה מדידה של מודד, שבא עם הכלים, ויש לו את ההסמכה, וזה מה שקובע לגבי השטח שלכם, אתם יכולים להיות רגועים. זה א'. דבר נוסף, אז דיברנו על אז יש כמה טיפוסים, ועל השטח הקיים, נגיד שיש לך דירת 60 מטר במצב הנכנס, וסוכם שלכל דייר תהיה תוספת של 25 מטר, ומרפסת, חנה, מחסן, אז על השטח הזה מוסיפים את התוספות. עכשיו, מה זה הניקוד? הניקוד זה בעצם קובע שמבין הדירות שמוקצות בדרך כלל בפרויקט, יש נגיד 30 קומות. אז בדרך כלל היזם כמובן רוצה את הקומות הטובות יותר. גם זה דרך אגב נתון למשא ומתן. ואיזה קומות ייפתחו לדיירים, שזה גם כן נתון למשא ומתן, וזה כשעושים מכרז, זה גם יכול לשפר את המצב של הדיירים, שאומרים אחד התנאים בזה, איזה קומות אתה מקצה לדירות של הדיירים. סליחה, יש לי שאלה פשוטה. הדיירים מקבלים, נגיד מחלקים שהדיירים מקבלים מקומה... רגע, אז תן לי להמשיך רגע בהסבר, אז ברגע שנקבע, עכשיו יש 10 דירות בבניין, מתוך 40, 10 דירות שהן 60 מטר במקור. בדרך כלל המתכנן, הוא יתכנן
דירות שפחות או יותר יתאמו כדי שלא יהיה צורך אחרי זה בתשלומי איזון. כמובן שאי אפשר לתת 100% דיוק ומענה לזה, אז יש את המנגנון של השיפוי, שינמוך, שדרוג שקובעים. אבל בעיקרון, אז יש לנו 10 דירות שצריכות לקבל דירה של 60 פלוס 25, 85 מטר. אז איך קובעים מי יקבל את הדירות, מבין נגיד שיש לך מקומה 4 עד 8 לדיירים. איך קובעים מי יבחר את הדירה באיזה קומה? הרי יכול להיות שדירה בקומה 4 לא תראה נוף, ודירה 8 כבר, קומה 8 כן תראה נוף, זה הבדל בשווי. פה נכנס העניין של הניקוד. מי שיש לו דירה מתוך ה10, כי לא עושים מתוך כל ה40, הרי ברור שמי שיש לו דירת 2 חדרים לא יכול להתמודד עם מי שיש לו דירת 4 חדרים, זה שטח שונה. אז מתוך ה10 דירות של אלה שיש להם דירה של 60 מטר במקור, פלוס 25 תוספת, מביניהם עושים את הבחירה של הדירות, דירוג הבחירה, לפי איך שהדירה שלו הייתה משופצת או לא משופצת, וכמה כיווני אוויר היה לה, ואיזה קומה היא הייתה במקור ראשונה, שנייה, שלישית, עם מעלית, בלי מעלית, וזה התפקיד שלי, עם הניסיון השמאי שלי, לקבוע את הפרמטרים האלה, כמה מוסיף השיפוץ, וכמה מוסיף הכיווני האוויר, וכמה, זה לא מדע מדויק, אבל יש לי ניסיון של עשרות שנים, כדי לדעת. בוא נגיד, הייתה לנו שאלה לפני איזה כמה פרקים, איזה מאזין שדיברנו על פינוי בינוי, על תמ"א 38 במקרה, ואז הוא אומר, תקשיב, אם אני לקחתי ושיפצתי עכשיו את הבית שלי, שיפצתי, עשיתי שיפוץ רציני, הפינוי בינוי יקרה עוד 5 שנים, 6 שנים, האם באמת שווה לי לעשות את השיפוץ, להשקיע את ה-100-200 אלף שקל וליהנות מהדירה? אז כמובן שהתשובה שלנו הייתה, תהנה מהדירה, מהשיפוץ, כי זה יכול לקחת עוד זמן. השאלה, אם אני באמת גם ירוויח, אולי לא את ה-200 אלף שקל, אבל בעתיד אני ארוויח את ה-100 אלף שקל האלה, שזה לא ילכת עם... האם דירה משופצת תקבל יותר? תראה, שוב פעם, אם יש לה לבחור בין דירה שתראה נוף או לא תראה נוף, זה יכול להיות הבדל, לא נראה לי שזה יגיע ל-200 אלף שקל הבדל. אוקיי, אז זה מינורי. זה לא מינורי, אבל זה גם לא אומר, אבל אם יש לי... זה לא דבר שהייתי הולך עכשיו והולך ומשפץ דירה. לא בשביל זה. זה ברור שאף אחד לא ילך לשפץ דירה בשביל לקבל יותר. זה אבסורד. אני אומר, אני רוצה ליהנות. אתה יודע מה אנשים כן רצים ועושים? שזה דבר ששווה הרבה כסף. אנשים רצים ועושים היתרים, כי עד לשלב של שמשיגים את הרוב, אתה יכול להוציא היתר, ואם השגת היתר, יש לך זכויות בנייה שצריך לשלם לך עליהם. אז אתה רואה הרבה פעמים אנשים, שפתאום אתה רואה, הפרויקט שלך בפית נכנס לפינוי בינוי, מה אתה הולך עכשיו מוציא היתר למה? נותנים, אתה לא מבין. אין 77, 78? תשמע, נותנים, אני רואה שנותנים. ואז הוא גם יקבל דירה גדולה יותר, כי יש לו בהיתר. כן, אבל דרך אגב, אם זה גם עניין למשא ומתן, כמה אתה מוכן לשלם, היזם, על מישהו שיש לו יותר בנייה בתוקף, כי זה משהו שהוא נתון למשא ומתן. זה מביא אותי לשאלה הבאה, שרציתי לשאול אותך, יש לנו שיכון, אוקיי? 80% באנשים הרחיבו, ו-20% לא עשו את ההרחבות. יש פה עניין, כמו שאתם מתחילים להבין מהשיחה איתי, יש פה עניין קריטי של העורך דין ושל השמאי. עורך דין זה מספר אחד לדעתי פה בפרויקט, שיהיה לך עורך דין, באמת שנאמן לך, ודואג לאינטרסים שלך, כי כמו שאמרת, אין מה לעשות, כסף זה דבר שהוא בעייתי, ואתה חייב עורך דין שאתה סומך עליו ב-100%, ואתה חייב שמאי שאתה סומך עליו, ואתה, יש לזה חשיבות קריטית. לא, אז ספציפית לזכויות בנייה, זכויות בנייה זה לא כמו שהרחבת? כי עורך דין שלא מבין בזה, יכול ליפול טרף קל ליזמים, ולא לשים לב לנקודות החשובות האלה, ויש את הערבויות שהן מאוד חשובות, ויש ערבות חוק מחיר משופרת, ויש רגילה, ובקיצור, יש פה הרבה דברים שצריך לדעת, ולקחת עורך דין שלא מבין בזה, זה נפילה, וזה חייב לבדוק טוב טוב לפני שיוצאים לדרך. זאת אומרת, התשובה הזאת זה וכמו שאמרתי, מאוד חשוב לעשות את המכרז יזמים. אני רואה, כל מקום שעשינו מכרז יזמים, התחילו כולם ב-25 מטר לדירה, ואני ברוב המקרים הגענו לפחות ל10 מטר, אם לא 15, מעבר להצעה המקורית שהוגשה. זה המון, זה מלא כסף, תחשוב, זה כפול 35,000 שקל. כן, זה מטורף. יש לזה חשיבות אדירה. טוב, יפה. אז אתה אומר בעצם, הזכויות בנייה, תלוי בעורך דין, תלוי במה נסגור עם היזם. זה נתון למשא ומתן, כן. אוקיי, מעולה. עכשיו, אז זה דבר אחד, זה הנושא של הניקוד. ואז בעצם יש לנו, אחרי שעשינו את הניקוד, יש לנו בעצם את העבודה מול היזם. כן. תפקיד נוסף מאוד חשוב של הדייר, שהיום יש לו עוד יותר חשיבות, כי הרבה פרויקטים יוצאים לדרך, זה נושא קביעת דמי השכירות בזמן הפינוי. זה יכול להיות, פרויקטים כאלה יכולים להימשך 4 שנים בקלות, מהיום שהתחילו לבנות, תלוי כמה יחידות יש בפרויקט וכו'. אז 4 שנים כפול
היום יש מחסור בדירות, בעקבות, במיוחד באזורים האלה, כמו קטמונים, כמו ארגנים, שמאושרות שם טאבות בכמויות, הולכות לצאת המון דירות, הולכים לצאת דיירים להתפנות, ויהיה צורך לדאוג להם לדירות. ואין דירות בקטמונים. לכן חשוב מאוד שגם העורך דין יקבע מנגנון עדכון של דמי השכירות במהלך לפחות פעם בשנה, יש לך 4 שנים, ויכול להיות שב4 שנים האלה פתאום יצאו 1,000 דיירים חפש דירות, והמחיר פתאום עולה, כי רואים 1,000 דירות במקום, בשכונה, בירושלים, זה יעלה את הביקוש, אין פה אפס. נכון. זה לא מספר קל. לפי מה אתם קובעים את המחיר של הדירה שהם יקבלו? לפי הדירה הנוכחית שלו היום, או לפי מה שהוא יקבל מחר? את הדמי שכירות לפי היום, בטח. לפי היום. לפי היום, כן, כן. וגם פה, אם יש לי דירה משופצת, אז דמי שכירות יותר גבוהים מדירה... כן, כן, זה השמאי יקבע. רגע, גינה בשימוש, לפי דירת גן או לא? יפה, יפה. זה גם נושא שהוא מעניין, ובדרך כלל מגיעים לזה שאפילו אם הוא לא מקבל פיצוי על זה בדירת תמורה, את השכירות הוא כן יקבל לפי מה שהיה לו היום. אתה מבין? כן. וזה הוגן, תשמע, מה, אדם יש לו דירה, כמה יכולתי להזכיר היום, אני שם את הדירה שלי בפול הזה, אני רוצה לפחות שיהיה לי את מה ששמתי. איך אתה כשמה יודע מה מחיר השכירות? סליחה שאני, כי מחירה, אני רואה רשות המיסים, השכירות זה לא קיים. זה יתרון שיש לי, שאני עובד הרבה עם בנקים למשכנתאות בהיקף גדול, ואני מקבל, כל פעם שיש שומת משכנתה, כשיש סוחר, אתה חייב לצרף את החוזה שכירות. אז כל דירה שיש לי בסוחר, אני מקבל את החוזה שכירות, אז אני רואה חוזים אמיתיים. אני יכול לספר שבקבוצה של השמאים של ירושלים, כל פעם שמישהו רוצה דמי שכירות באזור מסוים, אז אפילו לא שואלים למי יש דמי שכירות, כותבים ישר, אורן, יש לך דמי שכירות. דמי שכירות ותסריטי בית משותף והיתרי בנייה, שמביאים אישור מהעירייה שאין, ואני מוצא אותם אצלי. אז כן. אז אורן יש לו... אני לא חשבתי על זה, זה דרך נהדרת. זה דרך נהדרת לדעת את השכירות. כן, כן, זה הדרך הנכון, הרי גם בקביעת דמי שכירות, הגישה מועדפת על בתי משפט, על... נכון, זה דרך אגב, אורן, השוואה ישירה. אני מקווה מאוד שמשרד, אני לא יודע אם אני מקווה, אבל אני חושב שאני מקווה שמשרד האוצר יכניס את התקנות שהוא רוצה להכניס לגבי שכירות, שיהיה חייב לדווח, גם אם אתה פטור. גם אם אתה פטור, ואז בעצם, באמת זה יהיה שקוף לאנשים. בסופו של דבר, כמה בערך עולה שכירות, לא כמה בערך, כמה עולה שכירות של דירה ספציפית, כמה מטר למטר, כמה שוליות באמת יש על שכירות. דרך אגב, ואני אפתיע אתכם, בפעם הקודמת דיברנו על מה קורה עם מחיר הנדל"ן, ואני אומר, סיפרתי שכל פעם התבדתי, שאמרתי הנה זה ירד והנה זה ירד, אז אני יכול לבשר לכם, שזה לא ירד. לא, שמהנתונים העדכניים שאני מקבל, אני כן רואה ירידה בירושלים, בתל אביב, כבר אחותי שהיא עורכת דין בתל אביב, כבר מספרת לי מזמן שיש ירידות מחירים, אבל אני יכול לדווח לכם שבחודשים האחרונים בירושלים, אני רואה ירידת מחירים בין 2-5%. כלכליסט פרסם על 1.2. וזה, אתה אומר לעצמך, איך אתה יכול להגיד לי כזה מספר קטנצ'יק, אני אומר לכם, א', שכמו שאמרתי, אני רואה הרבה חוזים, וב', אבל אתה בעצמך אמרת, אני עושה שומות. אתה בעצמך אמרת עכשיו על יהודה רחמים, שמוכר ב-37,000 שקל. בסדר. זה נתון, אם תיקח אחורה שנה, לא תיקח עכשיו 20 שנה אחורה, תיקח שנה אחורה כמה זה העלייה. אז יכול להיות שבחודש, חודשיים זה ירד מ-35 ל-37. תשמע מה שאני מספר לך, אני הרי עושה הרבה שומות לפני רכישה לאנשים. זה מהחודש, לפי רשות המיסים, אתה צודק, גם רשות המיסים היא מינוס 1%. בסדר, אז אני אומר לך, בוא נגיד לך איך אני רואה את זה, אני עושה הרבה שומות לאנשים לפני רכישה. עכשיו, בכל התקופה הזאת, תקשיבו, יש לנו... לא, כשאתה אומר, אתה רואה כמה חודשים קדימה, ברור. משנת 2003 עד לא מזמן, זה בעצם מגמה כמעט רציפה של עלייה, עם מדי פעם עצירה לצורך עלייה נוספת, תדלוק. עכשיו, מה היה קורה? הייתי עושה לאנשים שומה לפני קנייה, אנחנו שמאים, אנחנו היסטוריונים, אנחנו מסתמכים על עסקאות שהיו לפני כמה חודשים, אבל בתקופות האחרונות, ב5 שנים האחרונות, כמה חודשים זה כבר היה, העלייה הייתה חודשית בכמה אחוז. ותמיד הייתי ככה מרגיש שאני רודף אחרי השוק. ואם הייתי עושה הערכה ב2.5 מיליון, בסוף העסקה נסגרה ב2.6, לפעמים 2.7, עד שהיא נסגרה כבר המחיר עוד טיפס. ועכשיו אני רואה שהערכות שאני עושה, שמבוססות על המחירים שלפני חצי שנה, הן יותר גבוהות, מביאים לי את החוזה אחר כך, בא הקונה של הדירה ואומר לי, אני רוצה שתסב לי את השמאות למשכנתה, אני אומר, תביא לי את החוזה, אני מסתכל על החוזה, אני רואה דירה שעכשיו הערכתי ברחוב השקט במבשרת, הערכתי אותה לפני חצי שנה ב3.1 מיליון, על סמך עסקאות, לא על סמך המצאה שלי,
היא נמכרה ב-2,860. זה הבדל. אז זה לא דוגמה יחידה, אני רואה את זה את העסקה הזאת, טוב גלשנו לדע, אבל היה את העסקה הזאת שדיברנו עליה על הפרק עם הבחור הצעיר שקנה דירה. הוא היה לו שמאות של בנק של שמאי מאוד מוכר ששלושתנו מכירים אותו, שנתן שמאות של 2.5 והדירה נמכרה ב-2.38. בסדר, אנחנו בשוק עכשיו של קונים, והם מנצלים את זה וזה סבבה וזה טוב. אני רק אומר, גלשנו קצת לנושא, אני רק אומר שאני מסכים איתך שזה מה שקורה, כי זה קשור לזה. זה הכי הפודקאסט, כן, זה הכי הפודקאסט, אבל מה שאני אומר זה שאנחנו לא מדדים את זה בחודשים. כן, נכון. אנחנו מסתכלים שנים. אז איך אני רואה את זה? אני רואה את זה ככה. מה שגרם לזה בעיקר הריבית. הריבית על המשכנתאות. קורעת את האנשים. היא ציננה את האש. והריבית תרד בעוד חודש, חודשיים. אז זה מה שאני חושב. שאם תהיה ירידת ריבית, זה יתלקח שוב. אז אני מוכן לשבת איתך עוד חצי שנה, 8 חודשים, ואתה תראה את ה-2-3% שירד עכשיו, ועוד 8 חודשים, אני יכול להיות שאתה מסכים איתי גם על חיזוי התידורת הזה, ברגע שהריבית טיפה תרד, והריבית תרד, אדונו זה תרד. לא, אני מאמין שהיא תרד. המלחמה תגיע לסיומה בעזרת השם בצורה טובה ומוצלחת. אחרי הניצחון המוחלט. הניצחון המוחלט. ואז הקונים שלא קנו בקורונה, ולא קנו בריביות, ולא קנו שנתיים מלחמה, הכל יתפוצץ. אם הריבית תרד, אתה צודק. זה כל המילואימניקים החברים שלך. אני אומר להם עכשיו תקנו. הם ישתכרו במילואים. כי המחירים יורדים, תקשיב, זה מנפה לדוגמה את המשקיעים. היום הרי המשקיע הוא כבר לא חייב לקנות דירה, יש לו את שוק ההון, יש לו כל מיני אלטרנטיבות. עכשיו כשהוא יודע שהריבית שלו על 1,000,000 שקל היא 6%, אז הוא עושה חשבון כמה שכירות אני מקבל, אני נשאר פה עם מינוס, אני מחזיר יותר כסף למשכנתה מאשר מהשכר דירה שאני מקבל, אז זה מצנן הרבה משקיעים, זה רק דוגמה. מי שחייב לקנות דירה, אז הוא קונה מסכן, לא משעבד את... אורן, אני רוצה להגיע לעוד נושא מאוד מאוד חשוב, של התפקיד של השמאי, של הנציג הדיירים, זה בעצם לראות מה הקבלן מרוויח, זה מה שאתה שאלת, רועי, בעצם זה לבחון בעצם מה הקבלן מקבל, מה הדיירים מקבלים, ולבחון שהקבלן לא גוזר עליהם קופה, ואם גוזר, אז איך אנחנו משפים את הדיירים בתשלומים. כן. טוב, אז קודם כל, יש את הנושא שכבר הוועדה המחוזית, יש לה איזשהו פיקוח על היזם. נכון. אנחנו בוא נעשה, לפני זה, עוד שנייה אתה תגיד את המילה תקן 21, ואז רועי יצעק, אל תגיד תקן, אני לא יודע מספרים, לא יודע מה זה. אז בוא תסביר לאנשים שהם לא שמאים. זה נכון, מתפוצלים לי על תקן. לא, סבבה, אז בוא, כי אם יזם שומע אותנו שמאים, או אנשים שמבינים, אז הם מבינים, אבל הדיירים לא יודעים מה זה תקן 21. התקן הוא, כשמו כן הוא, תקן שיצא כדי לקבוע כללים לקביעת תמורות בפרויקטים של פינוי בינוי. עכשיו, זה עניין של שילוב של התכנון עם השמאות. אנחנו רוצים שהיזם מצד אחד ירוויח, מצד שני שיש גבול לרווח, מצד שלישי שלא ירוויח מספיק, כי אז לא יקום הפרויקט. אז עכשיו איך... זה זונים זה... כן, עכשיו... תחשוב על זה, שאם הוא ירוויח מספיק, אז הוא לא ילך לפרויקט הזה. למה היזמים רצים לפרויקט הזה? כי בניגוד למכרז של המינהל, שהם קונים קרקע, משלמים על הקרקע הזו ריבית, משכיבים כסף הון עצמי, לוקחים הלוואה, משלמים ריבית, עד שזה בהליכי התכנון, כמו שאתם רואים, לפרויקטים גדולים, לוקחים 3-4 שנים, 6 שנים לפעמים. אז זה המון כסף הריבית הזאת. פה יש לו בעצם את הקרקע בלי לשלם עליה, עד בעצם לרגע שהוא מתחיל לשלם את הדיירים, וגם זה בהתחלה, זה דמי שכירות, זה רק עד שהוא מתחיל לבנות. אז... זה נתון שהוא מאוד משמעותי. ברור. למה היזם יבוא אליך ולא יקנה ממישהו פרטי? מה הוא צריך להתעסק עם להחתים דיירים, וטענות, וישיבות ומפקח, אז אין לו סיבה, רק בגלל שזה שווה לו המון כסף, אז זה מה שהוא עושה. אז קודם כל, אז הוא מקבל את הקרקע בלי עלות כמעט. ואז עושים חשבון, רגע, מה הוא צריך לתת? כמה דירות יש במצב הנכנס, שהוא צריך להקצות מטרים כדי לחסות על הדירות שהוא עלות, הרי הוא נותן עלות בנייה, שירותי בנייה, והוא נותן דמי שכירות בזמן הפינוי, והוא נותן הובלה, והוא נותן הוא צריך לשלם לשמאי ולעובדים ולמודד ולכולם. קרן תחזוקה ל10 שנים, זה הרבה כסף. עכשיו הוא אומר הובלה, ואדריכל וכל הדברים האלה. אז הוא עושה את החשבון. כמה דירות אני צריך לקבל פה בפרויקט, זה מה שבעצם עושה התקן, כדי להגיע לרווחיות
של מינימום של 18%, ושתהיה רווחיות ראויה לפרויקט. מצד שני, יש מה שנקרא את המכפיל. אני לא אתן לו להתעשר על חשבון הציבור בלי סוף, אז הוא לא יקבל, אם כבר ב-20 קומות בפרויקט, ב4 בניינים של 20 קומות, הוא כבר נמצא ברווחיות מספיק ראויה, אין סיבה לתת לו עכשיו 40 קומות. אלא אם כן אתה אומר לא, קח 40 קומות, אבל תבנה לי עוד 2 בתי ספר. בדיוק. ותבנה לגני שעשועים וגני ילדים. הנה, יש פרויקטים שאומרים, בניין שלם יהיה לזה. ביזמים עושים את זה? שהם מוכנים לבנות מבני ציבור? בטח, מה אכפת להם? הכל תלוי כמה זה, העיקר שיהיה לו רווח. בסן מרטין יש בניין אחד שלם שהוא בניין ציבורי, רק לצורכי ציבור, לא איזה גן ילדים בתוך הזה. אבל הוא מקבל שם בין 30 ל-40 קומות, הוא על הצומת. זה אזור ציר הקהל, יש פה זכויות בנייה מוגדלות. הוועדה מעודדת את זה. אז כולם נהנים מזה, גם הציבור מקבל את השטחי ציבור. אז זה התקנה 21? זה תקן 21. בכלל, תקשיבו, אנחנו מסתכלים, רואים, הקרקע מצרך נדיר, יש מחסור בדירות, כל היום בוכים על התייקרות הנדל"ן, אז אי אפשר יותר לבוא עם המדיניות של תכנון של משרד השיכון של 5 קומות, כמו שאנחנו רואים פה בסנזה, זה לא הגיוני, לא הגיוני, אין דבר כזה בקרקע פה, לא, כאן נראה לי בגלל שזה אופי של האזור, כאילו. אתה לא יכול, אז התכנון, כל הוועדות, זהו, צמודי קרקע כבר זה דבר שיותר כמעט לא יצא, זה... דינוזאור. כן, אז... וגם אם יצא, זה רק דויים, שלישיות, רביעיות, לא... ובאזורים יותר מרוחקים בפריפריה לגמרי. זהו, אז זו המגמה, והיא באה לידי ביטוי בתוכניות האלה של הפינוי-בינוי. שנייה רגע, לא נגענו באיזה דבר, אז בעצם אתה בוחן את התקן 21, לפי תקן 21, מה שהיזם בעצם מקבל. היזם מביא שמאים מטעמו. כן, נכון. הוא קובע את התקן, מול זה הוא מתמודד מול הרשויות, הרבה פעמים יש לו אינטרס להראות שאין רווחיות, כדי לקבל כמה שיותר קומות. בדרך כלל, זה תמיד הטענה שלהם, שאין רווחיות, ולא שווה לי, ולא שווה לי. לפעמים זה נכון, לפעמים זה לא, ואז בעצם אם... יש גם שמאים מטעם הוועדה המחוזית, שבוחנים את הטענות שלהם. ושמאים מטעם הוועדה המקומית, כן, וכל אחד יש את השמאי שלו. בדיוק, ישמחו השמאים. ואם באמת אנחנו רואים שיש לו רווח יותר גדול, אז מה בעצם קורה? הדיירים מקבלים שיפוי על זה? אז זהו, אז זה אחד הדברים החשובים, כשאתה עורך את החוזה עם היזם. איך אתה מתחלק איתי ברווחים, אם יהיו, שנינו נשמח שיהיו, אז איך מתחלקים? אז עכשיו בדיוק סיפר לי מישהו על פרויקט בנווה יעקב שהתחיל לפני 10 שנים, המחירים בנווה יעקב ב10 שנים כמעט הכפילו את עצמם. אז הפרויקט, זה היה מנגנון חלוקת רווחים, והפרויקט עכשיו הסתיים, וכל דייר קיבל בנוסף להרחבה, וזה עוד בין 150 ל-200 אלף שקל. כן, זה... לכיס, גם לקנות אותו, בעצם. אז הרבה פעמים ראיתי כבר בחוזים שאומרים, את הכסף הזה יוכל לשדרג, יוכל זה, כי בכל זאת... הוא רוצה לסדר. הוא לא רוצה להוציא את זה. הוא נותן אותם לא בכסף מלא, אלא בשירותי בנייה, שזה גם כן דבר ששווה כסף. אם... בעצם מתי זה קורה? כי כשאנחנו מתחילים לחתום עם היזם, זה הרבה פעמים לפני שיש טאבה, אם היזם מריץ את הטאבה, זה לא מדבר על טבעות של העירייה. אבל מה שלא תקבע בסיכומים, לא זה... לא, אבל אם העירייה נתנה לו יותר, אחרי שסגרת איתו והיא נתנה לו יותר, שוב פעם, אם לא סגרת על מנגנון חלוקת רווחים, לא תקבל כלום. הבנתי, אז אתה סוגר את זה לפני. זה הכל עניין של משא ומתן מסחרי. אני רוצה רגע לחזור... ויש כל מיני, דיברתי על זה, שיש סוגים של, יש חלוקת רווחים שהיא מהתקן, שהתקן הוא בדרך כלל, היזם ישאף שזה יהיה מהתקן, כי הוא מראה את עצמו, ששם הוא תמיד מראה שהוא לא מרוויח מספיק, ואז אין לו מה לחלק, אבל אם זה מהרווחים בפועל, זה כבר משהו אחר, כי שוב פעם, אי אפשר לדעת, כן, יכול להיות שאנשים שקנו נכנסו לפרויקטים עכשוויים, ותמחרו על סמך מחירי מחירה גבוהים, ועלויות בנייה מסוימות, ופתאום התייקרו עלויות הבנייה עוד יותר, והריבית, לא יודע, תעלה סתם, אני נותן דוגמה תיאורטית, יכול להיות שגם היזם אחרי זה בסופו של דבר יגיד, אני לא רוצה, תעזבו אותי. בגלל זה גם כשעושים את התקן 21, יש טווח. עושים מה קורה, אתה עושה מבדקים, מה קורה אם הריבית עולה ב0.5%, איך זה משפיע על הרווחיות, ומה קורה אם היא יורדת ב0.5%, ומה קורה אם העלות בנייה עולה ב1,000 שקל או יורדת ב1,000 שקל. אתה לא עושה את זה לכל האופציות, אבל אתה בוחן את זה לדברים סבירים. בקיצור, אני יכול להגיד שבתקופה, בשנתיים האחרונות, שגם הריבית עלתה, וגם עלויות הבנייה קפצו, כל ההסכמים שנעשו עם היזמים, היו צריכים לעשות איזה ריפרוש כזה, כדי להבין בעצם כמה הם מרוויחים וכמה הם, או כמה הם מפסידים. תראה,
מה שהיה בשנים האחרונות זה רק עליות, אז... לא, אני לא מדבר על השנה האחרונה. אבל בשנה האחרונה... מתחילת המלחמה בעצם, שעלויות הבנייה בעצם... הרבה יזמים פונים לוועדה ואומרים, רגע חבר'ה, אנחנו פה, השתנה משהו בכללים של המשחק, אנחנו חייבים פה עוד קומות. לפעמים מצליח להם, לפעמים לא. שוב פעם, היזמים יודעים לעשות את החשבונות שלהם בדרך כלל, ואם זה, הם לא ייכנסו לפרויקט שהם יודעים מראש שהם יפסידו. לא, אבל כאן השיעור זה אומר, נכנסנו לשנתיים שהם היו מאוד מורכבות, שאף אחד לא צפה אותם. אז אני מניח שכאן, היזם וכולם עשו חישובים מחדש. כן, לא, אם הוא חתום על חוזים עם הדיירים, אין לו הרבה מה לעשות, אלא אם כן הוועדה תאשר לו עוד קומה, עוד כמה יש לי חבר שהוא יועץ של הוועדה המחוזית, והוא מספר לי שבא איזה יזם והתחיל להגיד שהוא הבטיח לדיירים, זה טרי, אבל עכשיו בגלל זה הוא מפסיד, אז הוא רוצה עכשיו בדיעבד שיתקנו לו את הזכויות בנייה. אז כי הוא אומר, רגע, מה אני עכשיו צריך פה לתקן את הטעויות המסחריות שלך? מצד שני, אתה יודע, יש פה כל מיני שיקולים. מצד שני, הוא יכול להגיד, אני לא אפזה, זה ירד לטמיון, אף יזם לא יבוא לקחת את זה, ואם יזם יבוא, אז הוא לא יחתום איתם על החוזה הזה. נכון, ולכן, כן, יש פה, אפילו במקרה שנתתי דוגמה, אני חושב, אם אני זוכר נכון, הוועדה המחוזית כן הסכימה להוסיף שם. האמת אם הוועדה הגונה, ובאמת בודקים שלפי התקן הוא מפסיד, או לא מרוויח מספיק, כי בוא נגיד ככה, כי אם יזם ירוויח רק 10% מהפרויקט, כשאנחנו מדברים על 10%, אנחנו מדברים על פרויקטים של 200 מיליון, 300 מיליון, והוא ירוויח סך הכל 30 מיליון, אז יכול להיות שהוא לא ילך לזה. יכול להיות שהדיירים יבואו ויגידו בצורה הפוכה, במגבלת האיזונים, כן לקחת את הפרויקט, לא לקחת את הפרויקט, אני לא מסכים עד 30 קומות, אני רוצה 20 קומות, או X קומות, אל תבנה... קודם כל, בוודאי שיכול להיות, בהתחלה, זה הנציגות, זה ככה אתה מתחילים ביזם. בהתקשרות, כשאתה עושה איתו, אני מכיר מקרים כאלה, שאמרו ליזם, אנחנו לא רוצים יותר, אנחנו לא רוצים פרויקט כזה של 40 קומות, להפוך את זה, גם ככה הרבה פעמים דיירים מתנגדים, חוששים ממעבר מבניין אינטימי, למשהו זה, למרות שהם, אתה יודע, הם שוכחים מהזבלה שהם חיים בו, מהטיח שמתקלף, מזה שהם עולים 60 מדרגות בלי מעלית, הם שוכחים. הם רואים דולרים, אתה מכיר את זה שהם רואים דולרים בעיניים? הם לא מבינים שהם חיים בקטמונים, בבר יוחאי, זה פשוט אין דברים כאלה. הדירה שנחתמה היום בבוקר, זה מה שהוא מזכיר את זה לגמרי. הדירה הייתה קטנה לאנשים שגרים שם, והיה להם בחדר שינה מיטה של ילד, כלומר ברמה הזאת הילד ישן, והיא מתקשרת אליי מחר בבוקר, הפקתי לגמרי, היא מתקשרת אליי אתמול בבוקר, ואומרת לי, תקשיב, אני עם רגליים קרות, אני לא יודעת אם אני רוצה לבוא לחתום. אז תגידי, את יודעת שאת ישנה עם הבן שלך, שהוא כבר בן 7 בחדר שינה, כאילו לא ברור לו שאת צריכה לעבור דירה, וזה בדיוק מה שאתה אומר כאן, כי אנשים לרגע זוכרים את החצילים ממצרים, איך כתוב בתורה, הם שכחו את כל המסביב. אני רוצה לחזור לשאלה נוספת, לחזור על העניין של הסחירות של הדיירים, שאתה למעשה כשמאי קובע את המחיר שהם יכולים לזכור שם הדירה. כמובן שהמחירים משתנים. מה היכולת מתיחה של הדייר שנכנס עכשיו לדירה, שלא מחפש דירה ולא מוצא. אתה קבעת לצורך העניין, סתם אני זורק מספר 5,000 שקל לדירה כמו שהיה לו, וכל הדירות שהוא מחפש בסגנון שלו זה 6.5-7, והדייר לא מסכים עד 5.5. הדייר מוציא כסף מהכיס, קורה דברים כאלה. רגע, בעוד שאלה, ודבר נוסף, מה קורה אם אחרי שנה וחצי, שנתיים, מתבטל החוזה? נכון, אמרנו שפותחים את החוזה כל שנה, אבל מה קורה אם אחרי שנתיים, מבחינת ערבויות שהיזם נותן, מבחינת עוד הפעם סידור אריזת הדירה, כל הדברים הללו, זה כאילו דברים שקורים. קודם כל, סידור, אתה מתכוון הובלה, היזם מתחייב בפעם הראשונה, כל פעם, כל שנה, כל שנתיים שנים. כן, כל פעם שאתה תצטרך, הוא יצטרך לשלם לך את ההובלה. ומה גבולות המשיכה, גבולות מתיחה של שוב פעם, זה עניין מסחרי של סיכום. זה בסופו של דבר מה שאתה סוגר עם היזם. בדיוק, וכמובן שאם בדיוק בשביל זה יש את המנגנון שצריך לקבוע עדכון כל תקופה של מקסימום שנה, שהשמאי יבוא ויעדכן, ואז הם יבואו, אדון ליפשיץ, תראה, קבעת לנו 5,000 כמו שאתה אומר, והנה אני משלם 6, תראה, אז אני אעדכן את זה ל6 ואפילו 6.5, כדי שלא יהיה מצב. מה קורה לדייר שבתוך התקופה רוצה לעבור לדירה אחרת? אני חייב שאני, שוב פעם, אני אומר, אני כבר מראש משתדל לתת קצת יותר ממה שאני חושב שזה, בגלל שאני יודע שיכול להיות לחץ על השוק פתאום וכו', ואנחנו רואים את זה דרך אגב, שאומנם שוק הנדל"ן כמו שציינתי, אולי רואים טיפה סימני קרות, שוק הסחירות לא, שוק הסחירות בעלייה. בדיוק גם ההפוכה. כל אלה שלא קנו יוצאים לסחירות. אבל עוד שנייה שהמחירים באמת ירדו,
ואנשים ירגישו הרי זה ביצה ותרנגולת, המחירים ירדו, הביקוש גובר, והשכירות עולה כשזה. אתה יכול לנגוס בסוחרים שלך ולהעלות להם, ובסוף לא ישלמו לך. אתה תמצא את עצמך עם חוזה נהדר, אבל בלי תשלומים. אם הדייר רוצה לעזוב דירה אחרי שנה וחצי, שנתיים, טרם נגמר הפרויקט, מטעמי פינוק. אתם מוכנים לזה? אני, באמת שאני לא נתקלתי בזה עדיין, כי זאת אומרת, אני לא יודע מה להגיד לך, אבל קשה לי להאמין שמישהו יעשה דבר כזה, אלא אם כן באמת... לא, באיזה בחינה אתה שואל? לא, הוא אומר, פתאום מצא דירה קומה שנייה. אתה רוצה לעבור דירה, שכירות? כן, מה זה אכפת? לא, הוא מדבר האם שוב פעם ישלמו לך, כי אתה הובלה, כאילו? כן. לא, גם הובלה, וגם כל 500 שקל של הובלה? לא, אני עכשיו שכרתי לא, מה 500? קודם כל הובלה זה לא 500, זה 2,500, 3,000, 5,000 אני עכשיו שכרתי ב5,500 שקל, ועוד שנתיים שאדון השמאי תיקן את המחירים ל7,000 שקל, מצאתי דירה בקומה נמוכה יותר, מציעה ב7,000 שקל. האם היזם יהיה מוכן לשלם יותר? כי השמאי קבע, אבל מצד שני הוא כבר... אני יכול לענות לך תשובה? תקשיב, הוא לא ישלם שום דבר שהוא לא חייב, ולא נסגר מראש. אני אתן לך התשובה. אם העורך דין שלו, והמארגן דיירים, והשמאי שהיה לדיירים, דאגו לזה שבחוזה עם היזם יהיה כתוב, שבכל תקופת השכירות, כל דייר יהיה יכול לעבור לפחות, פעם אחת לעבור דירה, אז הוא יוכל לעבור, ואם לא יהיה כתוב, אז הוא לא יקבל את הכסף של ההובלה. זה שאלות זה הכל עניין של מס אגב עם היזם. היזם לא פרייר, הוא לא יוצא לך מהכיסא, אתה מסכן, אם יש לך חולה, אתה צריך לעבור דירה לפתח תקווה. באמת, זה מפתיע. טוב, אנחנו לקראת סיום. אבל תקשיב, יש איזה מקרה, דייר שתפס את היזם, מה שנקרא, בביצים. אתה באת עליי כאילו בולה, אני רציתי לשאול אותך, שנייה רגע אורן, באתי להגיד לך אנחנו בסוף, אני רוצה שתספר לי סיפור, אז יאללה, תספר סיפור. דייר תפס את היזם בביצים, דקה לפני שההריסה של הבניין, הוא לא מוכן לעזוב את הדירה, הוא לא מפנה את הדירה, יש לו דירה עם חריגות בנייה וגינה בשימוש, כל המקרים שדיברנו עליהם. לא מפתיע שהתגובה ככה. ולפי המחירון, כן, ולפי המחירון של היזם, מגיע לו כמו כל הדירות בבניין, אבל תכלס באמת, הדירה שלו שווה יותר, אין מה לעשות. ומינו אותי, זה לא פרויקט שאני מלווה דרך אגב, מינו אותי שמאי מוסכם, ואני באמת קבעתי שבמקום 6,000 הוא יקבל 9,000, כי גם הייתה לו גינה, וגם הדירה הייתה משופצת מעבר לסטנדרט, זה לא הגיוני, ב6,000 שקל הוא לא יקבל את הדירה כמו שהייתה לו, נקודה. והיזם הפסיד 3,000 שקל כפול 4 שנים. קיבל את זה ושילם, ולמחרת הרסו את הבניין. זה פיצוחים בשביל הקבלן, בשביל היזם. כן, תשמע, שוב פעם. 3,000 כפול, הוא מרוויח. 30 וזה 100,000 שקל, זה פיצוחים. תקשיב. ליזם, אז במקום 20% רווח יזמי, יהיה לו 19.999. לא, אבל תדע לך שזה פתח, אתה מבין? אתה מתחיל עם אחד, אתה לא יודע איך תגמור עם האחרים. אני מסכים איתך אורן, אבל עדיין... מי שמתחיל להגיד רגע אני חלק פה, הוא בסוף יפשוט רגל. אלה שמחזיקים מעמד בשוק הקשה של היום זה כאלה שתופסים ונלחמים עם כל דייר כזה כאילו כנראה שיזם אני לא אהיה, כן, זה עם הלב הרחמן שלי. תקשיב, כל יום שעומד לו פרויקט כזה הוא מפסיד הרבה יותר מהשכירות שהוא שלם, זה גם שיקול שהוא עושה. טוב, אנחנו בסיום, רועי. מה 2% שלך הוא זה? 2%. אני אגיד לך מה, נפל לי פתאום מהסימון, לא פתאום, כי זה היה ממש בהתחלה שאורן התחיל לדבר, שדיברנו עם ניסים, ואז הוא אמר, תקשיב, אני מארגן את הדיירים, אני בעצם עוזר להם מההתחלה, זה כאילו, עכשיו, ככל שיש לך את האנשים שיעזרו לדיירים, לקבוצה הזאת, לבחור את האנשי מקצוע הנכונים, לבחור את היזם, להחליט ולסגור חוזים כמו שצריך, כן? ככה ייטב להם, כלומר, ככל שאתה בא ואומר, חבר'ה, אני לא, אוקיי, לפי זה אני אלך ליזם, ואז אני אבחר עורך דין, ואז אני אבחר, תיקח את הכל בהתחלה, שכולם יהיו על הצד שלך, אתה תרוויח הכי הרבה. עורך דין שיבוא ויגיד לדיירים, חבר'ה, אין לכם מה לעשות מכרז, אני מכיר את החברה הזאת, היא מצוינת, זה נכון, במכרז יכול להיות שיציעו לכם יותר, אבל זה בסוף אתם תשלמו, אל תלכו אליו. זה מתכון לכישלון. נכון. מכרז דיירים זה דבר שהוא חובה, לעשות אותו כמו שצריך. מכרז יזמים זה דבר שהוא חובה, הוא מגדיל לכם את התמורות, אם מנהלים אותו נכון כמו שציינתי, הוא יכול לסגור הרבה פינות, כמו שאמרנו, הרבה זה סיכומים מסחריים בסופו של דבר. נכון. ואנחנו, האדיוטות לא יודעים תמיד את הדברים, ולכן חשוב שיהיה יועצים נכונים, וישרים עד כמה שאפשר, כן, זה תמיד אפשר ליפול, אבל
ההמלצה שלי זה באמת כמו שאורן אמר, אתם מתחילים. אני כבר שמעתי על שמועות, כן, של כל מיני, שהעורך דין הדיירים קיבל חבילות מהיזם, רק כדי כתמריץ להגיע לחתימות הנדרשות, שזה דבר פסול. אסור לא לדבר איתו בכלל. ואני מכיר מקרה של אחותי שהלכה קנתה דירה בפרויקט של תמ"א 38, ומסתבר שהמפקח של הדיירים מועסק על ידי הקבלן. וואו. כן, כאילו, הוא מפקח של זה, והוא מועסק על ידי הקבלן בפרויקטים אחרים, והוא לא מדווח על זה. מינימום תדווח על זה כשאתה מתקשר עם הזה. לפני איזה שבועיים היה פסק דין על מישהו שהוא נציג של היזם, והוא גם דייר. ושהוא היה בניגוד עניינים מן הסתם, כי הוא איכשהו היה גם בנציגות וגם עבד אצל היזם. אתה רואה את זה, הרבה פעמים אתה רואה, סליחה שאני אומר, אתה רואה הרבה פעמים בנציגות, כאלה שמושכים לקחת מישהו ואתה לא מבין, הם הופכים את העולם, אני לא רוצה, אני רוצה לקוות שהם רק מאמינים במלוא... או שהם מקבלים מהיזם, קצת מזומנים. תקשיבו מה אנחנו רואים, אנחנו בתוך עמנו אנחנו חיים, לכן חשוב להיות ערני. טוב, אני מאחל לכולם אורן שהם יזכו לשמאי דיירים, מי שעושה פינוי בינוי לפחות הגון כמוך, ואם לא יכולים לקחת אותך. ושאנשים, מה השני אחוז שלך? אני מחכה שתשאל אותי, אני מחכה פה הכל רשום, אני פה שנייה מקליט את הטלפון. 2% שלו זה התיווך. 2%. יאללה, דבר איתי. אז זה כל השם של הפודקאסט מגיע משם. יאללה, רואי לי, 2% שלך. 2% שלי זה ששמאי טוב לא רק מחשב מטרים. כן. כן, בסופו של דבר הוא שומר על הזכויות של הדיירים, ובפרק הזה נוכחנו לדעת כמה חשוב להכניס לשמאי בזמן הנכון. אני חייב להגיד, גם אמרתי את זה לפני שהרמקולים נפתחו, אני די אידיוט בנושא הזה של התחדשות עירונית, לא כל כך מבין. גם התחומי עבודה שלי, המחירות שלי, בין מקומות שפחות יש התחדשות עירונית, אז ככה פחות זה. אבל אנחנו הבטחנו לך שבסוף הסדרה, אתה תהיה מומחה. ואני, הפרק הזה מאוד, ברמה אישית מאוד מאוד עניין אותי, מאוד ריתק אותי, יש הרבה מה ללמוד, ואני חושב שכל דייר שגר, גם אם אין התחדשות עירונית כרגע, אבל הוא גר באזור שבו קטמונים, גילו עכשיו נכנס להתחדשות עירונית מאוד מאוד חזקה, חייב להקשיב לפרק, לא, אל תקשיבו לפרק הזה, תלמדו את הנושא הזה בצורה מאוד מאוד טובה, ואני חושב שנתנו כאן את ה... לא, בירושלים מי שלא מבין היום בפינוי בינוי, הוא לא בשוק, הוא לא בשוק, מכל הבחינות. אני בשכונות חדשות עובד הרבה, אבל היום חובה. אני יכול להגיד לך, כי אני עובד בעיקר מחוץ לירושלים. תסתכלו על ירושלים, אתם רואים, כל אזור הקטמון, כל אזור עיר גנים, כל אזור קריית יובל, כל אזור, עכשיו התחיל ארמון הנציב, שהמחיר למטר הוא יחסית נמוך, עדיין הוועדה נתנה כאלה זכויות בנייה, שאם אתם מכירים, אלכסנדר רובוביץ', שלמה בן יוסף, אלה שקרובים לג'בל מוקבר, אושרה שם תוכנית פינוי בינוי עכשיו, שמדברת על 40-50 קומות. בשלמה בן יוסף שם ברבוביץ'? כן. פעם היה שם הפרויקט של המשטרה שהיה צריך להיות. שחלה על כל המתחם הזה של שלמה בן יוסף, ברזני, אלכסנדר רובוביץ', מתחם ענק. שם עדיין המחירים 1.4-1.5 לדירות קטנות. יש 3 חברות שעשו ביניהם שיתוף פעולה, והם לקחו על עצמם את היישום של הדבר, אני לא זוכר... לפני 5-6 שנים המשטרה ניסתה לעשות שם פרויקט, כמו הפרויקטים של השוטרים, כמו שיש ברמות, וניסה לעשות שם פרויקט ללא הצלחה, בגלל המרקם של האוכלוסייה שם באזור. זה בדיוק הצומת הזאת. יש גם איזה תוכנית שרוצים להריץ באדם שם. בקיצור, פסגת זאב, עכשיו יש לי פרויקט, כאילו כל פסגת זאב, שכונה לא כזאת ותיקה, עדיין יש בה בחלק הוותיק דירות... פסגת זאב לא ותיקה? מה? פסגת זאב זה נחשב שכונה ותיקה, לא? שכונת טבעת. מה? שכונות הטבעת, בסדר. כן, אני אומר, אבל גם בשכונות האלה... זה לא קטמונים, בסדר, נכון. כן, אז אתה רואה ש... גם בגילו, הנה, אני שבוע שעבר מכרתי דירה. גילו, בטח. באפרסמון, יש שם... אפרסמון, הצוף, מה שהמרכז קליטה שהיה שם, כל זה... אתה יודע, משהו מעניין על העסקה הזאת באפרסמון, הקונה קנה דירה שעדיין אין תוכנית של התחדשות עירונית, עכשיו לא צריך להיות גאון נדל"ן כדי להבין שתהיה התחדשות עירונית. רגע, סליחה שאני חותך אתכם, נושא חשוב מאוד, שחשוב שאנשים ישמעו אותו, היטל השבחה. היטל השבחה זה נושא, עוזי, באמת? הרמתי לך, אני לא יודע אם אתה יודע את זה, זה פרק נפרד נראה לי רק לפינוי בינוי להיטל השבחה. כן, אבל על קצה המזלג, אם כבר מאזינים ישמעו, אז מי שמוכר היום דירה בפרויקט של פינוי בינוי, גם אם הוא באזור פטור, יש כל מיני תנאים שצריך לעמוד בהם, והוועדה המקומית בעצמה לא תמיד יודעת לתת לך את התשובות, ואנשים באים עם חוזה, ואומרים להם, רגע, אני לא יכול לתת לך עכשיו אישור לטאבו, ועסקה נתקעת,
יש עניין שאם הפרויקט הוא פרויקט שיקום, הפטור בירושלים אומר שכדי לקבל פטור מהיטל השבחה, זה צריך להיות פרויקט שיקום שכונות מוכרז, יש הכרזה של רשות ההתחדשות עירונית, וההכרזה הזו לפעמים מגיעה בשלב מאוחר יחסית, ואם אתה מוכר בתווך שיש לך תב"ע מאושרת, אבל עדיין לא הוכרז כמתחם פינוי בינוי, אני נתקלתי בזה, וניסיתי להשיג תשובה, הלקוח אומר לי, אני רוצה תשובה, והוא צודק, אתה עושה לי שמאות, אני רוצה לדעת אם אני עכשיו מוכר, אם יש לי היטל השבחה או אין לי, זה עניין של יש עסקה או אין עסקה, והרבה פעמים הוועדה המקומית לא יודעת להגיד לך את זה, אז אני אומר, תמיד, אם תיקחו שמאי, או שתלכו לוועדה בעצמכם, אבל תקבלו תשובה ברורה לנושא הזה, כי ההיטל השבחה בפרויקט פינוי בינוי, בהתאם לפסק דין חשדר, הוא לפי החלק היחסי שלך ברווח של כל הפרויקט, עושים שומה של הרווחיות של כל הפרויקט. אבל יצא שבוע שעבר פסק דין נועה לב, של גלעד אס, והוא קבע חד משמעית, שהולכים לפי גישת ההשוואה, אם יש מחירות. אז אם יש מחירות לאחר האישור התוכנית, אז הולכים לפי המחירות של נכון, אבל עדיין ראיתי שורות ועדה שאנשים קיבלו 400,000 שקל היטל השבחה, וזה, תקשיב. עד לפני הפסק דין, זה היה תוכנית, כן. בואי, תודה רבה, אנחנו חייבים לסיים. רועי. חשוב וצריך כן מיוחד על זה. כן. אני החכמתי המון הפרק הזה, ותודה רבה. רועי, בהצלחה לך בג'נין ובטול כרם. אתה יודע שאומרים שלא יודעים שאני במילואים. סליחה. יאללה, מעולה. תודה רבה. ביי, לחיים.